כונלה, ברוך בואך לישיבת עץ הדעת. לכבוד גדול יחשב לנו הדבר לארח בצל קורתנו את נכדו של רבי קוני למלה גדול, ידיד ישיבתנו התורם מדי שנה, סכום נכבד בלי עין הרע, שיעריך לימים טובים. סבך כתב לי הכל אודותיך, הכל ידוע לי. אתה תוכל לעסוק בתורה, ואני אדאג לגשמיות. וגם לקלה אני אדאג לך. אני מה? אני? קונלה, מה קרה לך? דווקא לשונך לחיכך, מה אתה מגמגם לפתע? אני מגמגם מלידה. מלידה? הרי זה יוצא מן הכלל. ממש מציאה מהשמיים. מציאה? כן, תמיד חיפשתי עבור ביתי בעל מגמגם, ואתה הרי מגמגם להפליא. ממש מלאכת מחשבת. בא לביתך? כן, זהו נס, נס גדול. נתמזל מזלך שנתגלגלת לך ומצאת את היהודה לך. זהו אות מהשמיים. אני הולך לבשר את דבר בואך למשפחתי. נו חומר, לי ולעית של יענקלה, קחו אותה אחר כבוד לחדר. למה אתה בוכה, קוני? מרוב אושר.